איזה מושלם. את אוהבת? איזה יופי. כמו איזה אשם במדבר. את לא מבינה איזה לילה היה לי. מה? את לא מבינה איזה סיוט. למה? לא ישנתי כל הלילה. הילדה חולה. אבל אין לי אוכל בבית ואין מה לאכול, והילדים כאילו כבר אוכלים שבוע במבות, זה נורא. תקשיבי, מותק, מאז הסרטן, כל הזמן מכינים לי אוכל, המקרר שלי מפוצץ צירים. די, מה יש לך? יש לי בולונז, יש לי מג'אדרה, יש לי... יו, בולונז, בולונז, פליז תביא בולונז. ברור, ברור. מביאה לי? בטח, ברור. יש לך, יו, איזה כיף, תודה, איזה מתוקה. אני עומדת פה מקשקשת על עצמי ועל השטויות שלי. ספרי לי רגע, איך את, איך את, מאמי, מאמי. השטויות זה החיים, תאמיני לי. איך את, בובה, איך את. אני בסדר, בסדר, את יודעת, אתמול היה טיפול. פעם ראשונה שקיבלתי את הביולוגי. ואז האחות אומרת לי שאחת התופעות לוואי של הכימו היא שהכוס מתייבש. לא נכון. מה זאת אומרת? כל שם יהיה יבש כזה. כן, כאילו, את יודעת, לא תוכלי להיזהר. טוב, מאמי, זה לא בדיוק שעכשיו בטח זה זמן שאת בטח בעניינים ולמי יש כוח תכלס. אנחנו דווקא די בפריחה מאז הסרטן. מה? אני לוקחת שתי שחטות, אני שוכבת במיטה, ופתאום כל הגוף שלי מתחיל להתעורר, והגוף שלי נהיה דגדגן אחד גדול, כולי ערנית ברמות אחרות. אני מסתכלת על אבנר, הוא בחרוב שהחיים שלו, ואני מעירה אותו. סלו, אבנר, אבנר, תרד לי. תקשיבי, זה מצווה, מה? זה מצווה לכל הסרטן. וואו. לא, אבל תקשיבי, זה אורגזמות אחרות. את לא מבינה? אורגזמות שלא פגשת, לא פגשת. תמיד מדברי על אורגזמה אנאלית, וגינאלית. וגידגי, תקשיבי. וגידגי? וגידגי? זה אורגזמה של דגים? לא, תקשיבי. גם וגינאלי וגם דגדגני. בקיצור, תקשיבי, לא. וואו. לא, תקשיבי, זה משהו אחר. את לא מבינה, צריך לאשר את הדבר הזה לכל... קחי, קחי שחטה קטנה, עזבי, לא... קטנה, לא איזה... זה נקי, זה בלי ניקוטין, בלי כלום הדבר הזה, כן? דגדיגי, איך קראת לזה? דגדגדוגי, דגדוגי. חמד הדגדוגי. אוי, זה רעיל. למי? תחי עוד שחטה. יו, מאמי, תודה על השמלה. בכיף, ממש, ממש בכיף. אני מזה שמחה שאהבת אותה, היא יפה לך נורא. ממש, כיף. לא, לא, תודה, אני פשוט חייבת לרוץ, ויש לי מלא סידורים ודברים, אז אני ממש חייבת ללכת, אבל היה כיף, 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 כיף. את בסדר? ברור, ברור שאני בסדר, למה שאני לא אהיה בסדר, איזה כיף. אני ממש חייבת, ואת תפוחי אדמה וגם גזר, אני חייבת גם... תודה, מתוקה, אני אוהבת אותך, מו, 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 ביי. מיכלי, הבלונז. ברור, ברור, ברור.